שני? שני? בואו נברך, בוקר טוב לכולם, שנה טובה. זה נשמע יותר טוב. אתם יוצאים לנו חופשה, אתם נראים לי קצת עצובים. אתם עצובים? עכשיו אנחנו נוכל להתחיל. אנחנו מזמן רב שלא יצאנו לחופשה, נכון? אנחנו עומדים כבר הרבה זמן. כמה זמן אנחנו עומדים? שבוע, אז התעייפנו מאוד, ולכן סידרו לנו חופשה. אז היום אנחנו נצא לחופשת ראש השנה. מסתכלים? אבל רגע לפני מספר ההודעות, אנחנו נעביר את רשות הדיבור לתלמידי כיתה ה'. לקח לי זמן להפנים שאתם כבר ה'. ולאחר מכן נברך, נאחל וניכנס לכיתות. אז בואו בבקשה נכבד את התלמידים. בהצלחה, מתחילים.